אז זה היה פשוט, גם בגלל שמזל הייתה לבד, אז נראה לי שזה היה פשוט דבר, אירוע מאוד חגיגי שרשה הייתה מגיעה. שני דברים נגיד על אמא שלה, אחת שהיא באה לחתונה שלנו. כן. חתונה שלנו הייתה חתונת החוץ לארץ. נכון, אני לא הייתי באה. אבל שתי דודים היו לנו שם. כן. גם דאפי. כן. וזה לא היה מובן מאליו. כי באמת, מי היה יכול כבר להרשות לעצמו כרטיס טיסה, זה לא כמו היום שכל אחד טס לפה ולשם. ואנחנו התחתנו טונה. כן, אני חושבת בגלל שרצינו לחבל את ההורים שלי, כי ידענו שאנחנו נגור פה לתמיד לעולם ועד, ואנחנו אמרנו שיבואו גם אורחים פה ולא ידברו רק עברית, לא מבחינת, כי הוא אף אחד, ובסוף עוד החתונה אנחנו ניתן להם. ורשל בא ביחד עם מזל. זוכרת שזה פשוט עשתה לנו, ולמזל גם זה היה כבוד כל כך גדול, שבאמת שרשל עשתה את המאמץ המיוחד הזה, והוציאה את הכסף והכל בשביל לבוא, זה היה משהו ממש בלתי נשכח. והכינו ממולאים. והכינו ביחד. זה אני מכירה את זה. אני לא הייתי שם, אבל אני אמרה שם. הנה, אז גבי יופר לספר. אז היה שם מועיד גם את ה... אתה יכול לספר על ה... אני רק רוצה להגיד אחרי אם עוד משהו שרשה הייתה מגיעה גם אחרי שמזל נפטרה, רשה הייתה אצלנו כמה פעמים במשפחה שלנו. שני דברים אני זוכרת, אחת שהייתה מאוד משכילה, הייתה הרבה מספרת שהלכתי לשיעור הזה ופגשתי את המרצה הזה. כן, זה רק כמה שפות, הרבה שפות. כן, אבל הייתה הולכה לשמוע שיעורים, והייתה באה ומספרת מה היא שמעה ומה, כי היא תמיד ידעה איך לחזור. לחזור על הדברים, הייתה אישה ממש הרבה, מאוד דעתנית, מאוד דעתנית, שבאמת מה שהיה נכון, בעיניה היה נכון. כן, אני לא אמרת. ודבר אחרון, שהיא מאוד אהבה את הילדות הקטנות שלנו, שהייתה מסרקת להם את השיער, והייתה ככה מסלקת אותם, מלצקת אותם, מזוכרת שהבנות הקטנות שלי מאוד... מאוד התרגשו שהייתה באה אלינו בגלל שהייתה ממש מפנקת אותם ומאוד, כן, היא פשוט הייתה מאוד אוהבת את החברה של צעירים, כן, היא פשוט הייתה אוהבת את הילדים הקטנים והייתה ממש חביבה ונחמדה ואוהבת אותם. את יודעת שהייתי, נסעתי אז עם אמא ועם חיים, הייתי נוסע, הייתי שומע תמיד על סיפורים על מצרים והכל בדיוק, הייתי מזכירה שמזל, היא הרבה עם חברה, הלכו לקונה במצרים. כן, חברה, שכחתי לספר, תספר אותה. אתה תזכה טוב. עם בדודה של אח שלך. בדודה, זכה טוב. איך נערו לה? לא, אין טעים. לא, לא, בסדר, אני רוצה את זה. לא שומעים, מה היה? ששמו להם. רק שמזל יצאה בדודה שלה, שאבא שלה, קוראים לו זכה טוב. כן. והאבא של חיים, אבא של מזל, קוראים לו אליהו. יצאו לסרט. אוקיי, אז הם ישבו. הסתירו למזל שם. אז מזל אמרה לה, לא, היא אמרה לה, בדודה שלה, אולי תתני לי פה לשבת ואני עד פה שהוא מסתיר לי. אוקיי, אז החליפו את הכיסאות. ומה היה למטה מתחת לכיסא? פצצה. פצצה, פצצה. והנה, ומה זה נפצעה? מה זה רק נפצעה והנה הרגע. זהו, זה החיים ואימא סיפרו לי את זה. זה האחים המוזרים. זה אחד האחים המוזרים. איפה לא הוציא את הפריטים? איך היה להם? שהיא כל הזמן הייתה מספרת, והיא חלמה על זה גם. אלן, אחות של אלן ושכחתי את השם. זוכר? אין את מי לשאול. היא אמרה שהיא חלמה על זה, הייתה חלמה על זה פעם. היא חלמה על זה. גבריאל. גבריאל. האמת אימא. גבריאל. גבי אימא. גבי, אין עם גבי. אין עם גבריאל, אני הוא גבריאל. טוב, אז אני גבי הבן של מזל, הבן הקטן של מזל. זיכרונה לברכה. ואני חושב שכשנכתוב את הספר, אז נכתוב אותו ביחד, כי יש לנו כל כך הרבה סיפורים את ה... כולל זה שהייתה באה לנו לצפת אפילו לבקר אותנו, ולקחנו אותה לקבר רבי שמעון בר יוחאי שם, היא ישבה שם, אני זוכר אותה יושבת עם הספר, ומתפללת שם, כן, תהילים, למרות שאחר כך היא אמרה, למרות שהיא אמרה אחר כך, אני לא יודעת מה באמת זה עושה, אבל אני עושה את זה. כן, בקבר רבי שמעון בר יוחאי. והדבר אחד אני אגיד, כן? המון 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 פעמים, בהמון מקומות, כן, היא הייתה, כן, כולל בחתונה שלנו, זה בדייטון באוהיו,
כולל בצפת, כולל בירושלים, דבר אחד תמיד היה. היא קמה בבוקר, שותה, אוכלת, מכינה את הכוס מים וכל זה, נעליים לבנות, נעלי ספורט לבנות, כל בוקר, על הבוקר, ומתחילה ללכת. ומתחילה ללכת, לא משנה איפה, תמיד היה לה מרץ. גם אחרי שהיא נפצעה, אני זוכר אותה, אני זוכר אותה, כן, עם המקל, ואז גם צולעת, עוד איזה 3-4 שנים אחר כך, אבל עדיין, כמה, ולאן הולכת? הולכת לכל מקום. הייתה רוצה להגיע עירה, הייתה הולכת ברגל. קו 13, את זוכרת קו 13 היה זה. לא הייתה לוקחת קו 13. הייתה קמה והולכת ברגל. זה היה בא לו, זה היה מחצי הולכים. היינו בצפת, אז היא באה לבקר אותנו, הנעליים הלבנות, ומתחילה ללכת את כל צפת, מסובבת כל צפת. היינו באמריקה, היא באה לבקר אותנו, היא באה שם לחתונה וכל זה, נעליים לבנות, ויאללה עוד בו. כן, מסתובבת בכל המקומות. זה בריא. כן, בריא. אבל הדבר היחיד שבא לי עכשיו, שאני פה עם כולכם, שאימא שלי, מאז שנולדתי, הביאה אותי פעמיים בשנה, כנראה, אפילו פעם שנה או פעמיים בשנה, לארץ, להכיר את כולכם, שיהיה לנו קשר מאוד חזק. דאגה לזה. גם, זה היה מאוד חשובה בשבילה. חשוב. סליחה. ואני זוכרת עם כולכם, אחי עם ה-first cousins, בני דודים. בני דודים, איתכם, שהיינו קטנים, קטנות, ושיחקנו ביחד, אבל שכולנו היו יחסים חזקים. טובים. טובים. יחסים בינלאומיים. נכון. International relations. אתה באיטליה. אני מאוד מודיע לה לזה, בגלל שאני מאוד מרגישה את זה, שאני יושבת פה איתכם בחדר הזה, ומאוד בא לי בלב, שיש לי משפחה, היא יכולה לקום ולצעוק, זה בסדר. מה אתה אמר? לקום ולצעוק, אתה יודע משפחה שיש לי משפחה. This is my family! My family! These are your people! וזה, אמא שלי הייתה ככה, עם כולם, היא הייתה חברה טובה, כמו שדיברת עם כל החברים שלי, שהייתי קטנה, לא אהבתי את זה כל כך. החברים שלי, אמרתי, אמא שלי, היא לקחה אותם לה. וכולם אהבו אותה, וגם כל החברים שלה באנגליה חוזרים אותה למי שהיא חברותית וסושל. ואני שמחה שאני כמוה. אני גם אוהבת ללכת כמוה, ואני גם חברותית כמוה, אני שמחה שאני מרגישה הרוח שלה קצת עובד. דומה לה. גם קצת דומה לה. אז אני רוצה שנגיד וגם דעתנית כמוה. מה? וגם דעתנית כמוה. Very strongly opinionated. מרגישים עכשיו, המעגל הזה כל כך קרוב, משפחה קרובה מאוד, ונתת לנו את ההרגשה, כולנו נוסעים אלייך שבוע הבא. Debbie's talking about how thankful she is that they're also close and that her mother brought her twice a year to be to make sure she had a strong connection with her. And he said, yeah, we're coming so close, we're all coming to your house next week in England. Yeah, it is.
אז אני רוצה שנעשה את ההזכרה, להגיד את זה, ונעשה קצת פחות ולשתי נושאים בלי כמה. ישראל יעשה, על המסור, על הבחור שלי, ישראל. בשביל שתי ביחד.